תגיד לי איך הרגשת. עכשיו? כן. חוויה, חוויה מאוד מעמיקה ועמוקה. החוויה הפיזית, המימד הפיזי הוא מאוד משמעותי. פיזי אני ביחס אליי וביחס אליך. היה לי, זה כמו מדיטציה מאוד ארוכה, והיה לי זמן לנתח ריחות של צבעים ונגיעות של מכחול, לא במובן של על קנבס, אלא על עצמי. אני בעצם הקנבס שסופג את את הצבעים. המימד הפיזי גם ביחס אליך, האומן, היוצר, המבטים שלך והניתוחים, על פי ההתבוננות שלך ואיך התבוננות מתורגמת לג'סטות ואיך היא מתורגמת לצבעוניות ולמרקמים על הגוף שלי. זה מימד שהיה לי מאוד, מאוד מאוד משמעותי. העבודה, כן, עכשיו זה המימד האומנותי. הדמות יצאה, היא נראית לי סוג של סקיזופרנית קצת, משוגעת. ואני אוהב את זה כי יש גם חלק ממני שהוא משוגע, נראה לי, כל מי ש... בכל אחד יש את החלק הזה את הפסטות השונות באישיות, אז היא דמות מסוג של בין אקסנטרית למשוגעת, לפצועה, לרגישה, ומאוד אהבתי את ההכלאה בדמות בין לית' בורי לבין הדמות שלך, שמשתקפת מבעד לחדות של הפנים ולמריחות צבע על הפנים שלי. פחות הזדהיתי עם הדמות הנשית שבתוך הדמות הזאת, כי בעיניי היא סוג של אישה מאוד גברית. נראה לי, יש את המבט הגברי שלך על הדמות, ויש את האינטרפרטציה שלך על גוף של גבר. אז יש פה המון גבריות בדמות הזו. והיא מתחברת, היא כן מתחברת לאקזיביציוניזם הזה של לית' בורי, במובן הזה שהוא היה בסך הכל גבר שהתלבש בכל מיני תלבושות נשיות כאלה ואחרות, אבל הוא היה גבר, הוא אף פעם לא רצה להיות אישה. הדמות מורכבת ואני אוהב את זה, אני אוהב את המורכבות של הדמות. איך זה היה להיות מודל? התחלת לספר על זה שאתה מרגיש את המיקול, את הצבע, את הריחות של הצבעים, אבל הייתה גם אובייקט. איך הרגשת להיות אובייקט? האמת שהרגשתי טוב, כי בסך הכל פתאום אני מעכל עד כמה קשה להיות אובייקט אסתטי טהור, כלומר אני גוף של בן אדם עם תודעה ומחשבות, אז אני לא יכול לדמיין את עצמי להיות גוף דומם, אבל בכל זאת זה מצריך איזשהו ניתוק, שזה דווקא ניתוק שאני מאוד מחפש בימים האלה. וגם לזה התחברתי. סך הכל הניתוק הזה מאוד, מאוד אהבתי. ניתוק בין מה למה? בין המציאות. בין המציאות והזמן במציאות, לבין הזמן הטהור של להיות בתוך היצירה עצמה, בעצם נכנסתי ליצירה עצמה. והיו רגעים
שהתחלת לדבר או לשאול שאלה, ולא היה לי כל כך חשק לצאת מתוך הסוג של טרנס הזה, סוג של מדיטציה מאוד עמוקה. עוד פעם, הניתוק הזה מזמן מציאות דווקא מתאים לי. אני תמיד שואל את עצמי גם שאלות על מה קורה אחרי שמתים בעולם המוות, זאת אומרת שאין בו זמן, אין בו מקום, יש רק רכיפה אינסופית. זה מדהים. וככה הרגשת? לא, לא, אתה בכל זאת גוף, אבל זה מתקרב לזה. כלומר, אומנות, כשאתה הופך להיות חפץ אסתטי, אתה בעצם על זמני. אתה מעבר למציאות, שזה משהו מאוד עמוק ומשמעותי.